בחמאס לא מרוצים מהמתווה הנוכחי שבו ישראל מתערבת בחלוקת הכספים הקטרים ומאיימים. ההפגנות יימשכו וכך גם הפרות הסדר. אוהד חמו, כתבנו שלום, והוא לידך, אלוף המילואים עמוס גלעד, שלום גם לך. שלום. אוהד, בוא נתחיל איתך. בישראל נערכים, אנחנו שומעים, ערוכים, מה קורה בצד השני? אותו דבר, נדמה לי שההחלטה של חמאס ללכת להסלמה היא החלטה ודאית, סופית. אנחנו רואים באמת את המשמעות שלה, את התרגום שלה כבר על פני השטח בשבועיים שלושה האחרונים, כאשר רק בסוף השבוע, או לאורך השבוע שעבר, היו את אותם הפגנות על הגדר, פעם אחת, פעם שנייה. אתמול ראינו גם כן בלונים של חמאס מופרכים לכיוון ישראל, כאשר הכתובות היו שם, בפעם הבאה אלו יהיו בלוני נפץ, הפעם זו רק הזהרה. יש פה החלטה מודעת של אותו ארגון ללכת להסלמה, כשבעצם הרעיון, בדיוק הזכרת את זה כמובן, הנושא של הכסף, אורן, הרעיון הוא ללכת על, מתחת לסף הלחימה. אני לא חושב שעזה, אני בטוח שעזה לא רוצה מלחמה, אף אחד לא רוצה את מה שראינו בשומר חומות לפני ארבעה חודשים, אבל כן רוצים להטריד את ישראל, לפגוע בישראל. הם רוצים כסף שאנחנו לא יכולים להרשות את זה לעצמנו, זה בטוח, להעביר להם את הכסף, ואז הם עושים עם אותו כסף מה שהם רוצים, וזה הולך לטרור. תשמע, אני חושב שאתה יודע, בסוף חמאס התרגלו לקבל כסף במזומן, 30 מיליון דולר, היה להם מאוד נוח עם זה לאורך הרבה מאוד זמן, אלא מהי שבארבעה חודשים האחרונים ישראל מסרבת להעביר אותו גם במזומן פעם אחת, וזו נקודה חשובה, וגם את כל הסכום, כלומר 6 מיליון דולר מתוך ה-30 מיליון האלו, זה כסף שמיועד לפקידי חמאס ברצועת עזה, ועל כך ישראל מתעקשת, לא מוכנה להעביר את הכסף. מה שאתה רואה פה זו מורת רוח של חמאס, וזו הדרך באמת להעביר אותה ולהביע אותה. החלטה כמו שאמרתי, מודעת וברורה ללכת להסלמה. לא בטוח של מלחמה, לא בטוח שמישהו רוצה של מלחימה, אבל בהחלט להסלמה. בוא נצרף אותך, עמוס גלעד, בהנחה שישראל, אחרי שומר החומות, לא יכולה להרשות לעצמה להתקפל. שמענו על הישגים יפים שלנו ועל חמאס שבכל זאת חטף מכה יפה, וסינואר במקביר, רק מגביר את ההטרדות. עד כמה אנחנו קרובים לאימות להערכתך? אני חושב שאני רוצה להציג זה קצת שונה. החמאס יש לו היגיון אחר משלנו. צריך להתרגל לזה, זה לא חדש. אחרי המכה הצבאית, שהייתה אכן מכה צבאית, אבל הוא לשיטתו הצליח בהרבה דברים, להצית אש בין יהודים לערבים, ירושלים במוקד, פתיחת חזית הצפון, מלט חמוש מאיראן. והם אומרים, אם אוקיי, אנחנו נערכים לסיבוב הבא, את רוב הכסף הם קיבלו. מתוך ה-30 מיליון, 20 מיליון ומעלה הם קיבלו. ואז הם אומרים, אם ישראל נתנה 20 מיליון, אז היא גם תיתן 30 מיליון. את מרחב הדייג פתחו, פועלים יכולים להיכנס, קוראים לזה סוחרים, וכן הלאה. על פי ההיגיון שלהם, אם הם יפעילו עלינו לחץ, אנחנו ניכנע, ואם לא ניכנע, הם מוכנים להסתכן באימות. עם האימות, הם חושבים שאחרי האימות, הם יוכלו שוב להחזיר את המצב לקדמותו, קרי, זה ארגון טרור שפועל להחלשה ופגיעה בישראל, וגם צריך לשלוט ב-2.1 מיליון אנשים שרובם חיים במצוקה. הם מוכנים לקחת סיכונים. זה המשמעות האסטרטגית של מה שאנחנו רואים. לשיטתם, הם מתקדמים בכיוון הזה. רגע, אבל זה לא שישראל דורשת פירוז, אתה יודע, היא מסתפקת בהרבה פחות. היא דורשת, הייתה רוצה, אבל אנחנו יודעים שזה לא ריאלי, לפחות לא כרגע. עכשיו, אז איך אנחנו צריכים לפעול מול התפיסה החמאסית? צריך להגדיר את זה, מה האסטרטגיה מול החמאס. עד עכשיו החמאס, האסטרטגיה הישראלית, שאמרו שאין אסטרטגיה, אבל הייתה אסטרטגיה להחזיק אותו חלש ומורתע. אז זה עובד, כל עוד שזה עובד, וכאשר יש להם סדר יום שמאפשר להם לפגוע בישראל, אז הם עושים את זה. לו זה היה תלוי בהם, בגלל השבק, הם לא מצליחים. הארץ הייתה זרועה בפיגועים רצחניים, קרי מטעני נפץ שרוצחים אזרחים. לו זה היה תלוי בהם, והם לא יכולים יותר, הם היו מפעילים מנהרות התקפיות שהם בהון תואפות לשטחנו, הם חפרו אותם. וכן הלאה וכן הלאה. נשאר להם עכשיו להחזיר את המצב לקדמותו, להראות שהם מסוגלים לכפות על ישראל ולהתכונן לאימות הבא, כי זה ארגון עם מוטיבציה דתית. ושוב, אנחנו לא יכולים לעשות את זה לעצמנו, אז עוד רגע, הממשלה בהרכבה הנוכחי, הממשלה החדשה בראשות בנט, גורמת לחמאס אולי להתבונן אחרת על המצב? אני חושב שבואו ננתח אותם. הם חושבים שהם
אז ברשותך, כן, אני רק אומר דבר אחד, בהתייחס לדברים של עמוס קודם לכן, אני החלוטין מסכים, אגב, אני לא חושב שיש בינינו יותר מדי חילוקי דעות, על דבר אחד, אני חושב שאני אולי קצת בר פלוגתה עם עמוס, אני לא חושב שעזה רוצה לחימה עכשיו, ממש לא. נשק יום הדין לצורך העניין, רקטות, אנחנו לא רואים שימוש בהם בשום צורה, נכון, בנרטיב הפלסטיני, עזה ניצחה במבצע האחרון, הכל בסדר, אבל יש פער מאוד גדול בין ההצהרה והדקלרציה לבין השטח, לא בטוח שהם רוצים לחימה, ולכן באמת אנחנו לא רואים רקטות אורן, אנחנו כן רואים אבל את הדברים האחרים, כשהמטרה בעצם היא ללחוץ על ישראל. הסיפור, הזהות של נפתלי בנט היא בהחלט משמעותית, אתה יודע, את נתניהו את מכירים, הם מכירים, את בנט פחות, האם הוא לחיץ יותר או פחות, לא ברור, בודקים את הדבר הזה, אתה יודע, אין, במובן הזה אין פה שום דבר חדש. אגב, מי שנמצא איתו אלו אנשים ותיקים, כמו שר הביטחון למשל, יש שם חשש די גדול בעזה, היית מאמין, תאמין או לא, מבני גנץ, רמטכ"ל לשעבר, רמטכ"ל צוק איתן, דיברו עליו בזמנו, דיברו עליו במונחים שדי מדהימים, אני חייב לומר, זכה לכתרים די מרשימים, הייתי אומר זאת כך. אז במובן הזה, נכון שבנט הוא ראש ממשלה חדש, אלו שלצידו קצת פחות. תראו, הם לא רוצים מלחמה, זה נכון מה שאומר אוהד, אבל הם מוכנים להגיע לסיבוב. כי אנחנו הצהרנו, ככה הממשלה הצהיר, ראש הממשלה הצהיר הזה, גם לפני שהוא היה ראש ממשלה, אין יותר בלוני תבערה, אין יותר בלוני נפץ, והנה יש. אז יש, וגם הבטיחות גובה לא פרופורציונלית, אבל הכל מתערבב... כן, אבל הם חושבים לפי היגיון שלהם שיש להם סיכוי לחזור, להחזיר את המצב לקדמותו. ולכן זה נפיץ מאוד, ודווקא עכשיו בחודש רגיש. תודה רבה, ויש לכם עמוס גלעד, ואוהד חמו. תודה רבה.